1967 החלה מלחמת ששת הימים. תחת פיקודו של שר הביטחון משה דיין, פתחה ישראל במבצע מוקד, תקיפה אווירית מקדימה מסיבית. תוך שעות ספורות הושמדו למעלה מ-400 מטוסים ערביים, רובם על הקרקע. כשהשמיים היו בהירים, כוחות ישראליים פרצו ברחבי סיני, מזרח ירושלים, הגדה המערבית ורמת הגולן. תוך 6 ימים בלבד, 3 צבאות ערביים הובסו. זה היה ניצחון מדהים, לא רק מבחינה צבאית, אלא גם אסטרטגית. מדינה קטנה ניצחה את כל הסיכויים. לאחר מלחמת ששת הימים, צרפת, ספקית הנשק העיקרית של ישראל, הטילה אמברגו נשק. מתוך אלה, פיתחה ישראל את מטוס הקרב שלה, הנשר. הנשר, כמעט זהה בעיצובו למרזה 5, כלל האביבוניקה מתוצרת ישראל, נשק מתוצרת מקומית ויכולת שרידות משופרת. הוא היה מהיר, אמין וקל לתחזוקה, מתאים באופן מושלם למזרח התיכון. הנשר מילא תפקיד מרכזי במלחמת יום הכיפורים, וטיפס במשימות עליונות אווירית ובתקיפות קרקעיות. הוא השיג למעלה מ-100 הריגות אוויר-אוויר, רבות מהן בידי אסים ישראלים כמו גיורא אפשטיין, שהפיל 17 מטוסי אויב. אתם מאזינים לגלי צה"ל, שידורי צבא ההגנה לישראל. דובר צה"ל מודיע כי היום, סמוך לשעה 2 בצהריים, פתחו הכוחות המצריים והסוריים בהתקפה בסיני וברמת הגולן, וכוחותינו פועלים נגד... ביום הקדוש ביותר ביהדות, כוחות מצריים וסוריים הותקפו בהפתעה. הגיוס היה מיידי. הנשר התייצב לאתגר, הגנה על שמי ישראל בקרבות אוויר אכזריים. במשימות אלו טס גיורא אפשטיין, אשר לימים יהפוך לעץ הגדול ביותר של ישראל, והשיג 17 ניצחונות אוויריים מאושרים, רובם במטוס נשר. עד סוף המלחמה, לנשר היו למעלה מ-100 הפלות אוויר-אוויר, והוכיחו את עצמם בשעתה הנואשת ביותר של ישראל. This time, Epstein has a precious few seconds to go on the offense. He'll bank sharply, pop the brakes, lift the nose, and barrel roll smoothly onto the trailing MiG 6 o'clock. In a brilliant display of aerial dexterity, he's turned the tables on the MiGs, 50mm cannon fire. Then, a huge fireball.